עיבוד מקבילי הוא עיבוד בו זמני של מטלה מסוימת בקוד שלנו, על ידי ניצול של החומרה שברשותנו, כלומר שימוש במספר מעבדים וליבות במקביל. המטלה שאנחנו רוצים לבצע מחולקת בין המעבדים כדי להגיע לתוצאות מהר יותר מאשר מבעיבוד טורי. כלומר ניתן להגיד שעיבוד מקבילי מבוסס על פיצול תהליך הפתרון של בעיה כלשהי למספר מטלות קטנות יותר, שאותה ניתן לבצע בו זמנית עם מידת תיאום מסוימת בין המטלות. אז אם נדבר בכלל מתי אנחנו הולכים לכיוון הזה ומה היתרונות שבחישוב מקבלי, אז חשוב להבין שתהליכי הפיתוח והחדשנות שמובילים את השוק מכתיבים את הקצב, והוא מאוד מאוד מהיר, ואנחנו צריכים לספק את התוצאות כמה שיותר מהר. בנוסף, עוד פקטור חשוב הוא זמינות קיימת של כוח מחשובי שהולך ומתחזק עם הזמן, ואנחנו רוצים לנצל אותו כדי להאיץ ולקבל תובנות מהמידע שאנחנו אוספים מהר יותר. כשעובדים על אלגוריתמים בעלי הרבה מאוד חזרות, כלומר חישובים בהרבה איטרציות, ומדובר באמת בחישובים מאוד מורכבים, אז באמת יש מחשבה ששימוש בחישוב מקבילי יאיץ את הביצועים. באופן עקרוני זה נכון, אבל אנחנו חייבים להיות בתנאים מתאימים כדי ליישם את זה, הן מבחינת החומרה והן מבחינת התוכנה. לאחר שכבר החלטנו על כך שנעבור לחישוב מקבילי, אז תרשו לי לספר לכם למה מאטלב היא הסביבה לעשות זאת. כשאנחנו רוצים להעביר את הקוד שלנו לחישוב באופן מקבילי, למטלאב יש את היתרון לשם כך. אנחנו כבר מכירים את הקוד שעבדנו עליו במשך חודשים, וכדי להעביר אותו לחישוב מקבילי, נדרש לשנות רק מספר שורות קוד, ובכך לנצל את היכולות של החישוב המקבילי. אין לנו צורך להתחיל לכתוב הכל מחדש, אלא רק לבצע כמה התאמות קטנות. במטלאב אנחנו יכולים לעבור מקוד שרץ באופן סריאלי לקוד מקבילי עם מעט מאוד שינויים בקוד ולפעמים בלי שינויים כלל. זאת אומרת, רמת הידע התכנותי שלנו לא ישפיע בכלל על יכולת המעבר שלנו בין חישוב טורי לחישוב מקבילי, אנחנו בכלל לא צריכים להיות מתכנתי על לשם כך. אחרי שנצליח לעבור לחישוב מקבילי ונראה את הערך שיש במעבר מבחינת שיפור זמני החישוב וקבלת התוצאות באופן מהיר יותר, מטל"פ גם מאפשר לנו לעבור בין סביבת המחשב האישי שלנו לסביבות חומרה חזקות יותר כמו שרתים ועננים, והכל בלחיצת כפתור. נגישות היא מילת המפתח כאן. ההנגשה הזאת של סביבת העבודה תאפשר לכם להתעמק יותר במחקר ובפיתוח ולא באיך, לא באיך כותבים ומיישמים את השיטות החישוב הללו.